עוד לא קיבלנו את הציון של מינגאווה, שמחכה שם ככה בסבלנות. אבל אנחנו כבר רצים, יותר נכון רצות הלאה, אל התחרות הקבוצתית. אתמול כאמור הישראליות סיימו במקום השני בקרב רב. ישראל תעלה בתרגיל חמשת הכדורים כקבוצה החמישית. ראשונות לעלות אולי היריבות הכי משמעותיות כאן, נבחרת אוקראינה. תרגיל חמשת הכדורים. תרגיל מאוד יפה של הנבחרת, רגעת קושי של המכשיר ברמה גבוהה מאוד. זה אחד הפרמטרים בעצם הכי חשובים כרגע בחוקה הנוכחית. דרגת הקושי של המכשיר היא זאת שבעצם קובעת את הדירוג של הקבוצה. אפשר לראות פה אחידות מאוד יפה של המתעמלות. עובדה מעניינת מאוד על בעצם על התרגיל הזה. בשנה שעברה המתעמלות ביצעו את אותו תרגיל עם שני חבלים ושלושה כדורים, והשנה הם בעצם החליפו את שני החבלים לחמישה כדורים ובעצם לא שינו את התרגיל. תרגיל בהחלט מרשים של נבחרת אוקראינה. נבחרת אוקראינה שכבר מתגעגעת, מאוד רוצה להיות כבר על הפודיום בתחרויות הגדולות. היא לא עשתה את זה, לא באליפויות אירופה.